בעזרת השם יתברך, חזק וברוך. פרשה הקודמת ראינו בעלותיך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. רבותינו למדו בעלותיך לשון מעלה, שצריך הכהן לעלות על מעלה להדלקת המנורה. המנורה הטהורה היה גובהה חי תפחים, ואף על פי שהכהן יהיה גבוה, יהיה הגובה שלו מגיע להדליק את המנורה, יש לו לעלות על המדרגות. היה שם שלוש מדרגות, היה צריך לעלות עליהם. מה העניין בזה? כמובן שאין סוף לעומק של תורתנו הקדושה, אבל רמז מה שנוגע לנו. הקדוש ברוך הוא מרמז כי נר מצווה ותורה אור. הרוצה להחכים ידרים שהרי מנורה בדרום. המנורה היא רמז לתורה הקדושה. לימוד התורה גדולתו שמביא לידי מעשה, שאדם לומד על מנת לקיים. הקדוש ברוך הוא מראה לנו בזה, גם אם אתה גדול, גם אם אתה מגיע לבד להדליק, תעלה על המדרגות. אין סוף למדרגות שיש להשיג מהתורה הקדושה. אין סוף למדרגות שיש להשיג מעצם לימודה ומקיומה. תעלה, גם אם אתה אומר, אני כבר עשיתי, אני כבר למדתי, אני כבר גבוה, הנה אני מגיע. אתה מגיע, תעלה על המדרגות. תעלה עוד. יש עוד מדרגות שעוד לא ראית. אור ההר. יש ההר, וכשאתה גומר אותו, אתה רואה שיש מעליו עוד הר. חשבת שסיימת, הנה עליתי על ההר, והנה אתה רואה שיש אור ההר, יש עוד אחד מעליו. ככה התורה הקדושה אין לה סוף, ארוכה מארץ מידה, רוחבה מן ים. כתוב בספרים, מה הפירוש ארוכה מארץ מידה? כשאדם רוצה למדוד איזה דבר, במה הוא מודד? יש מושג התחלתי, יש אני מודד במטרים, יש אני מודד בקילומטרים, יש אני מודד בדונמים, תלוי על כמה שטח אני מדבר בסך הכולל, אז לפי זה אני יודע בכמה למנות, אם בטפחים, אם במטרים, אם בקילומטרים או ביותר מזה. התורה הקדושה, ההתחלה של המדידה ארוכה מארץ. ארוכה מארץ מידה. תיקח את כל העולם, וזה יהיה אפילו לא ההתחלה של המדידה של התורה הקדושה. לגודל אורכה, עומקה ורומה. ארוכה מארץ מידה. יותר מאשר תיקח את הארץ להתחיל למדוד, זאת אומרת שאתה לוקח את זה ואומר כך וכך פעמים העולם, כמו שאתה אומר על השמש. כמה פעמים עם כדור הארץ. כשאתה מתחיל על התורה, זה כמה פעמים כדור הארץ, ובלי סוף, ארוכה מארץ, יותר מכל הארץ, מידה, ההתחלה של המדידה. רוחבה מן ים, אם אתה רוצה למדוד את הרוחב, המידה ההתחלתית היא אפילו לא הים, יותר ממה שרחב הים, וזה רוחב כביר. יש אזורים שרק באותו אזור זה 180 אלף קילומטר וכדומה. ים, הכל מים, באוקיינוס, במקומות, הכל אלפי קילומטרים של ים. אתה רוצה למדוד את רוחבה של התורה? זה יותר רחבה מן ים, רק ההתחלה של המדידה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתה כמה שאתה גדול, כמה שאתה כהן, כמה שאתה מבין, כמה שאתה כבר למדת, אל תגיד סיימתי, תעלה על המדרגות ותדליק את המנורה גם היום, ותראה יש עוד מדרגות לעלות. וזה לא פעם בחיים, לא פעם בשנה, לא פעם בחודש וגם לא פעם בשבוע, מדי יום ביומו הוא מטיב את הנרות. מדי יום ביומו תעלה מדרגות חדשות. תראה איזה מדרגות קנית היום, מה שלא קנית אתמול. כל אדם, מה שנוגע לנו בתרגום מילולי חופשי, שהאדם משתדל בכל יום להתקדם בחלק בתורה הקדושה. עוד משנה, עוד פרק משנה, עוד סימן בשולחן ערוך, או בספר הלכה אחר שבו אתה לומד לדעת מה לעשות. תתקדם עוד פרק, עוד כמה סעיפים. בחומש, תלמד עוד כמה פסוקים עם רש"י, וכן בנביא, וכן בכתובים.
וכן בספר מוסר, שכל יום יהיה לך התקדמות בתורה הקדושה, כמו הכהן הזה שעולה על מדרגות ומוצא שיש מה להטיב את הנרות, נר השם נשמת אדם, יש עוד מה להאיר בנשמה שלי, כמה שאני גדול, יש עוד מה לגדול, עוד הרבה יותר ממה שאני יודע, זה מה שאני לא יודע. כמה שאדם ידע, עוד, יש עוד הרבה מה שלא יודע ממה שיודע, כי אין סוף לתורתנו הקדושה. וזה ידרבן את האדם להתקדם עוד ועוד בעסק התורה, בשמחה ובטוב לבב, שהוא יודע שכל מילה בתורה זה הצלחה. לפעמים אדם מתייאש, כי הוא אומר, או, כמה ארוך, כמה יש, כל מילה בתורה זה הצלחה, כל מילה בתורה זה נכס, לא יסולה בפז, כמו שאומר שלמה בחוכמתו, שלמה היה מלך, והיה עשיר, והיה יודע מה זה העושר, והוא אומר לך, אני לא מדבר כמו עני שלא מבין בכסף, בתור אחד שמבין בזה אני אומר לך, לא יערכנה זהב וזכוכית ותמורתה כלי פז, פז זה סוג של זהב יקר, אומר, לא יערכנה, זה בכלל לא מתחיל להיות בערכין, שווה ערך למול ערך, אין מה לדבר. שאדם ידע כל מילה בתורה, נכון, יש הרבה, אבל מה שאני זוכה זה נכס, זה רווח. יש לך רגע פנוי ותשתדל שיהיה לך, תחטוף בו את הנכסים הגדולים האלה שאין מי שיכול לעשוק אותם מהאדם. כל נכס בעולם, מרבה נכסים, מרבה דאגה. הוא לא יודע מה יכול להיות לזה. לפעמים בלי טבעי, לפעמים שחיקה של הזמן עושה את שלו, לפעמים זה עלול להיאבד בתנועות לא זהירות, לפעמים זה מתכון לגנבים, אבל בתורה הקדושה, כמו שאמר מונבז המלך, הוא היה לו אוצרות מלכים שגנזו כל המלכים לפניו, והוא היה מחלק לעניים, הוא מחלק לתלמידי חכמים, הוא מחלק להחזקת התורה. באו היועצים שלו, אמרו לו, אבותיך גנזו ואתה מבזבז, אבותיך שמרו ושמרו, תראה איזה אוצרות השאירו לך בלי סוף חדרים, ואתה מבזבז. אמר להם, אבותיי גנזו למטה ואני גונז למעלה. מה הפירוש? הוא אומר להם, אתם מסתכלים על זה כבזבוז, זה לא בזבוז. לאבא שלי ולסבא שלי הייתם צריכים להגיד שהם מבזבזים, כי הם גונזים למטה. כשאדם גונז למטה, יש לזה הרבה דרכים להיאבד ולאבד את הערך שלו. אפילו אם החפץ קיים, מספיק שירד הערך של זה בעולם ולא יחשב, הלך המטבע, הורידו את השווי שלו, זהו, כל המטבעות האלה הלכו, אין שווי. אני גונז למעלה במקום שאין יד אדם משגת לשלוט בו ולאבד אותו ממני. אני גונז למעלה, שמה, והלך לפניך צדקך. שמה הקדוש ברוך הוא שומר את זה. כשאדם מגיע זה הולך לפניו. מאיר לו את הדרך. אבותיי גנזו למעלה. הוא ידע הערך של מצווה. לא נס לחו, לא נמר רחו, לא פג טעמו. הכל נשאר לנצח נצחים. כמו שעשית אותו, ככה הוא נשאר. אוכל פירותיהם בעולם הזה, הקרן קיימת לו לעולם הבא. אז זה שאדם ידע כמה שזה ארוך, כמה שזה רחב, כמה שזה הרבה, לא עליך המלאכה לגמור מצד אחד, אבל מצד שני גם, אין אתה בן חורין להיבטל ממנה. נכון? לא אפילו לא נגמור, אבל אנחנו נעשה, כל רגע שנעשה נצליח. כמו בעל עסקים, בעל חנות, אפילו מסחר מועט. אתה שואל אותו, תגיד לי, אתה חושב אתה תהיה המיליארדר פלוני אלמוני? אומרך, לא, איפה? אפילו 50 שנה יעבוד, לא יגיע אליו. אז למה אתה עובד? הרי בין כך לא תהיה מיליארדר כמו. מה הקשר? לא יהיה מיליארדר, אז לכן ירעב ללחם. תן לכנוס, מה שאני יכול לכנוס, מה שאני יכול לעצור, אני אעצור. מה שאני יכול לקחת, להרוויח, אני ארוויח. כך קל וחומר, בן ולא של קל וחומר, בעבודת הבורא. מה אתה חושב שאתה תהיה כמו השרף ההוא והמלאך ההוא והגדול ההוא? גם אם אתה לא חושב שתהיה, אף על פי שמי יכול להגיד שהוא לא יהיה? כל אחד שיעמול יכול להשיג מה שהוא לא חלם שיכול להשיג. אבל אפילו אם נאמר שיש לו ביטוח שהוא לא יהיה כמוהם. אבל מה שאתה יכול להרוויח, תרוויח. למה תהיה דלפון? מה שאתה יכול להרוויח, תרוויח. כל רגע בתורה, כל רגע במצווה, מצוות תעשה, מצוות לא תעשה, כולו רווח, כולו נצח. אז זה למדנו מהכהן הזה, שעולה כל יום להטיב את הנרות.
כל יום תדליק את הנשמה שלך מחדש, נר השם נשמת אדם. כל יום תטיב את הנרות, יהיה אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו במהרה לאורו. זה כל אחד צריך לעשות גם בעצמו, גם בבני ביתו. לא יניח אותם בחושך, ורשעים בחושך ידם וחס ושלום. הוא העיקר, יש לו אור, כל בני ביתו הולכים בחושך, הכסיל בחושך הולך, אלא יאיר באור של התורה לבני ביתו, בנעימות, באהבה, בחיבה, יתפלל עליהם. בנו של העולם, תזכה גם את כל בני ביתי, כל משפחתי, שיזכו כולם לאור באור החיים, באור של התורה הקדושה שלך. תאיר עליהם את הנועם שיש בתורה, דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. שיראו, שיתעמו, תעמו, ראו כי טוב השם. אשרי הגבר יחסה בו. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוהיו. שיבינו שזה אשרנו שזכינו להיות מצווים במצוות הקדושות, להיות מלומדים בתורה הקדושה. ולא שם חלקנו כהם ולא גורלנו ככל המונם, שהם גויי ארצות משפחות האדמה. מה הכוונה? הם כל המשפחתיות שלהם כמו בעלי חיים שחיים על האדמה, לא כמו יהודי שהעניין של משפחה אצלו זה עניין נעלה נשגב וקדוש וטהור. גויי הארצות, מה מסכם את האומה? הארץ. זה שהם גרים בהודו, גרים באנגליה או גרים בזה. אנחנו עם ישראל, גם בלי ארץ אנחנו עם ישראל. נכון שיש לנו ברוך השם ארץ הקודש, אבל גם בזמן שלא היינו על ארצנו, היינו עם ישראל. אומות אחרות כשהיו במקומות אחרים, נעלמו, התערבבו עם תושבי המקום ונכחדו עם הזמן. עם ישראל בכל מקום היו מצוינים שם כעם ישראל, היו מסומנים, כולם יודעים, זה עם ישראל. אנחנו לא קשורים דווקא בגלל הארץ אנחנו עם, גם בלי הארץ אנחנו עם. כי אנחנו עם קדוש לשם אלוקיך כאשר דיבר. ולתתך העליון על כל גויי הארץ. הם תלויים בארץ. אם יש ארץ, יש גוי, יש אומה. אין ארץ, אין אומה. אתה לא כך, לא כן נתן לך השם אלוקיך. זה חלק השם אלוקיך לכל העמים, אבל אתה לא כן נתן לך השם אלוקיך, אלא אתה בן מיוחד לקדוש ברוך הוא. גם בלי האדמה, אתה מיוחד לקדוש ברוך הוא. עם ישראל עוד לפני ארץ ישראל היו עם ישראל. גם כשיצאו ממצרים 40 שנה במדבר, הם היו עם ישראל, בלי קשר לארץ. אז זה שאדם מתפלל, כמו שאמרנו, על בני ביתו, על קרובים, על רחוקים, על כלל ישראל, שהשם יאיר לכולם את אור נעימות התורה ומצוותיה. ובזה יש רמז נוסף בהעלותך. תדע לך, כל דבר של רוחניות הוא מעלה. מעלה. יש במשנה באבות 48 קניינים שהתורה נקנית בהם. אחד מהם, מעמידו על השלום ומעמידו על האמת. שאדם מלמד את חברו, מלמד את בנו, מלמד את תלמידו, הוא מדריך אותו באורח מישור. מעמידו על השלום. לא תחשוב שבשביל שאתה חולק איתו בהלכה, אז כבר מותר לך לריב איתו. אתם אהובים ורעים עוד יותר ממקודם. כמו שאומר הגאון הרב משאש, רבי שלום משאש, היה רבה של ירושלים, זכר צדיק לברכה, כותב בספרו, מעולם לא שנאתי לשום אדם, קטון וגדול, והאהובים הכי גדולים שלי, אלו שנחלקו עמי בהלכה. למה? שעל ידם, על ידי שהתווכחו עמי בהלכה, חזרתי לברר את הדברים עוד יותר, אז זכיתי לעמול בתורה בזכותם עוד יותר, אז הם האהובים הכי גדולים שלי. זה הסתכלות של מעמידו על השלום. אדם שיודע שזה לא קשור, כמו שהגמרא אומרת, את ואהב בסופה, כי ידברו את אויבים בשער, יושבים בשערה של תורה, בשערי ציון המצוינים בהלכה, ומתווכחים בהלכה. מי שמסתכל מהצד, לא מכיר סיגם ושיחם, חושב, זה אויבים, תראי, זה מתווכח עם זה, זה עונה לו. אחרי זה רואה אותם, יוצאים אחד בידו של השני, יוצאים אהובים, רעים אהובים. מה קרה? התווהב בסופה, הם לא, גם כשרבו, לך היה נראה כאויבים, אבל באמת, הם אוהבים. אומר רבי חיים שמואלביץ, למה? כשהם התווכחו, על מה הם התווכחו? התווכחו מה האמת של התורה. כשאחד חושב שהשני
לא צודק, פירושו אתה בא להטעות אותי מהאמת, אז אני מתווכח איתך. אבל כשסיימו את הנידון, ראו איך שכל אחד בסוף זה, גם אם נשאר בשלו, אבל רואים שכל אחד מטרתו הייתה ללבן את האמת לשום האמת. אם כן, המטרה שלך ושלי אותה המטרה. שנינו חיפשנו את האמת. אז אוהבים זה את זה. ועד רבה, מתחזק את אהבתם. אז זה מעמידו על השלום, וכן מעמידו על האמת. על מילה מעמידו מרמז לנו, תיתן לו תחושה לתלמיד, לילד, לבן, לחניך שלך, שהשלום זה מעמד, מעמידו על השלום. השלום זה מעמד, מעמידו על האמת. האמת זה מעמד. מעמד זה משרה, שתלה, זה מעמד, יש לו מעמד, מעמד חשוב. אל תיתן לו הרגשה שמי שמבטר בשביל השלום הוא צ'ח צ'ח. תדע, זה מעמידו, זה מעמד, זה דבר גבוה, בזה יעריך אותך. אדם לפעמים אומר, מה אני אגיד, טעיתי? אני לא טעיתי, הוא טעה, שיודע הוא. אבל מה עדיף, מחלוקת? תבוא תגיד, טעיתי. זה לא יוריד לך מהכבוד, להפך, מעמידו על השלום. אתה עשית את זה בשביל השלום, זה רק ירומם את המעמד שלך. הרי הוא יודע בליבו שטעה, רק אין לו כוח לרדת מהעץ ולהודות. כשהוא שומע אותך אומר טעיתי, הוא מכה את עצמו הקאה על חטא. אוי לי, תראה איפה אני ואיפה הוא. הוא לא טעה ובא ואומר טעיתי, ואני שטעיתי לא יודע להודות. הוא מרומם אותך, גם אם הוא לא אומר את זה בפי, בליבו הוא מעריך אותך 10 מונים מה שהוא מעריך את עצמו. כך זה בחיי חברה, כך זה בחיי הבית. כמה בתים נהרסים בגלל שלא יכולים להגיד את המילה טעיתי. תגיד טעיתי, מה יש? אני הרבה פעמים בחיים אמרתי לאנשים טעיתי, אבל פי שלא טעיתי במה שעשיתי. אבל אם זה מה שיעשה שלום פה, אז אני אומר טעיתי, מה קרה? תוריד את הראש. ההורדת ראש הזו, זה ההגבהה שלך. היה אחד הצדיקים בבני ברק, רבי יהודה זאב ליבוביץ, זכר צדיק לברכה, היה מגדולי הצדיקים הנסתרים. יש עליו ספר נפלא בסתר העליון. הוא היה אדם גדול וקדוש. והוא היה אמר בדרך רמז, אנחנו בסוף התפילה אומרים עושה שלום. איך עושים עושה שלום? קוראים, כך כותב מרן בקוף גף ג', יש הרבה אנשים עושים עושה שלום בלי לכרוע, הולכים אחורה. מרן כותב, צריך לכרוע לפני שאומר עושה שלום, קורע ופוסע בשתיקה, ועדיין תוך כדי קריאה מסתובב לשמאלו ובימינו, ואומר עושה שלום אומר, ובחמה ועשה שלום עלינו. אחר כך זוקף, ושוב קורע ואומר ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. אז עכשיו אומר הרב רמז יפה מאוד. אנחנו רואים שמשתחווים, ואז פוסעים ואומרים עושה שלום. תדע לך, אם אתה רוצה לעשות שלום, תוריד את הראש לפעמים. תוריד את הראש. קוראים בשביל להיות עושה שלום. פוסעים אחורה. מה הפירוש פוסעים אחורה? לפעמים אדם צריך לעזוב את המקום קצת כדי שיהיה שלום. ללכת אחורה מהמקום שהוא העמיד את עצמו. לא, אני עומד פה פרינציפ. לא, אל תעמוד פה פרינציפ. כך אחורה, כך ריברס. כמה פקקים וצעקות בכבישים היו נחסכים אם אחד היה לוקח ריברס? אבל לא עושים, לא יודעים את הסוד הזה. אומר הרב, כך אחורה קצת. כך 3 פסיעות אחורה. בשביל להיות עושה שלום. זה חשוב מאוד. ובסייעתא דשמיא, שם זיכני לי להוסיף על דבריו, את הסיום של הרמז הזה. מה עושים אחרי עושה שלום? משתהים שם. כמה משתהים? בערבית, שיעור של מהלך 400. בשחרית ומנחה, עד שיגיע החזן, לקדושה, או אם כבר החזן אמר קדושה, ואני עוד לא גמרתי 18. אחרי שהציבור גמרו קדושה, באמצע, תודה רבה, באמצע החזרה גמרתי 18, ואני עושה שלום. כמה אני צריך לחכות? יש אנשים עושים או 400 או חוזרים מיד, וזה לא נכון. שולחן ערוך כותב, מחכה שמה במקומו, כשיעור שהיה החזן מגיע לקדושה. מחכה, כמה לוקח לחזן להגיע, מי השם שפתי תפתח עד קדושה, ככה אני מחכה שם. אפילו שהוא כבר אמר קדושה, מחכה את אותו השיעור.
ואז חוזר למקומו. מה זה מלמד? מלמד, גם כשאתה עזבת את מקומך קצת בשביל השלום, עזבת את הפרינציפ בשביל השלום, אל תדאג. אתה תשתהה קצת, אבל אחר כך אתה תחזור למקומך הראשון, לכבודך ומעלתך הראשונים. כמו שאומרת הגמרא, בשמך יקראוך ובמקומך יושיבוך, ואין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. אל תדאג, אתה הלכת אחורה בשביל השלום, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותך. לפעמים בשיעור של 400 מספיק כבר יחזיר אותך. לפעמים קצת יותר, כללו של דבר יהיה מזה קדושה בעולם. כמו שאנחנו רואים, בקדושה הוא חוזר למקומו, נעשה מזה קידוש השם. מזה שהנה תראה אדם איך שמתנהג, באיזה מידות נפלאות, איך ויתר בשביל השלום. אדם לא מפסיד מזה. הגאון רבי אהרון יהודה לייב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, סיפר, אומר, הרבה אנשים באים להתייעץ איתו, גם בענייני שלום בית. והנה, אומר, יש שני זוגות, שבבית אחד, שמה הבעל היה לא מכבד את אשתו, בבית השני היה להפך, היא לא הייתה מכבדת את הבעל. ושניהם היו באים כל פעם, הרב כך וכך, הוא היה מרגיע את הרוחות, מכבה את האש, שופך מים, ממשיכים הלאה, עוד קצת, סוחבים, עוד פעם, עוד פעם, עוד קצת. היה מלמד אותם, את הצד הסופג, הוא היה אומר, מחנך אותם, תוותר, תוותר, לא תפסיד. הוא היה אומר, גם בזקנותו, אמר, אני אדם זקן, היה למעלה מ-100 שנה. אומר, הוא גם אמר את זה, ואותם המילים אמר גם הגאון הרב שך, שגם הוא היה יותר מ-100 שנה. ואמר, שניהם אמרו אותו דבר, נער ראיתי וגם זקנתי, ולא ראיתי מי שהפסיד מוויתור. לא תמיד יראה את זה מיד, יראה את זה אחר זמן. אז הוא אומר, ככה הייתי מרגיע אותם. והנה, יום אחד, האיש הזה, שהוא תמיד היה סופג אלבונות, בא אומר לי, הרב, זהו, קלו כל הקיצין, נגמר הסיפור. אני לא יכול יותר. מה קרה? היום יצאתי מהבית, לא פחות ולא יותר, שפכה עליו דלי של מים מהחלון. כל הרחוב, איזה בושות, איזה, אתה מבין? אומר, זהו, מה אני אעשה? רק כל אחד יחשוב מה הוא היה מגיב, כן? וכל אחד גם יחשוב ויודה להשם שהוא לא עובר את המצב הזה. לפעמים אדם חושב שאצלו זה כבר אסף. והנה תראה, יש אנשים שעברו פי 5 ממך. הרב אומר לו, תשמע, להבין אותך, אני מבין אותך. להצטער בצערך, אני מצטער בצערך. אחד מהמידות של תלמיד חכם, נושא בעול עם חברו. אני באמת שכואב לי. אם תעשה צעד, אני אבין אותך לגמרי. אבל אם לעצתי תשמע, אף הפעם, אתה תראה מה שיהיה ממך. תוותר. לא תגיב. תחזור הביתה בערב, כאילו לא היה שום דבר. תשמע לי. אם לא תשמע, אני אבין אותך. אבל אם תשמע, אתה תראה אחר כך את התוצאות הטובות. בעזרת השם יתברך. אומר האיש הזה, באמת ככה עשה, אף על פי שהיה קשה לו, מר ממוות. היה קשה לו, קושי עצום. תשמע, היא חיכתה שהוא יחזור, בטח יעשה לינץ'. הנה היא רואה, הוא חוזר, כאילו לא היה שום דבר. שלום, ערב טוב, מה נשמע, איך היה היום, מה קורה, מה העניינים? תודה על הארוחה, תודה על הזה, אני ערף. כל ככה. היא הכתה את עצמה בלב. איפה הוא ואיפה אני? איפה המידות שלה ואיפה המידות שלו? זהו. פה אין, זה שחור לבן. פה אתה רואה אדם מוכן מסוגל לשפוך מים על השני, ועל האדם הכי קרוב בחיים, לשפוך מים ברבים, וזה לא לענות ולהתייחס רגיל. אני גרה עם מלאך. אני לא אהיה כזו מושחתת.
וזה הפך אותה לגמרי, והחליט לפצות אותו על כל הסבל של כל השנים. עשתה אותו המלך של הבית. זה היה לה עבודה קשה לשנות את המידות הרעות והטבעים וההרגלים, אבל היא הרגישה שאם לא, היא אפס אפסים לעומתו. בשביל הכבוד העצמי, בהרגשה העצמית, היא לא מסוגלת להמשיך ככה. הבנת? זה המכת מחץ הכי גדולה, כמו שאומר שלמה המלך. אם רעב שונאך, האכילו לחם. מה האדם אומר? הרעב השונא שלי? שישאר רעב כהנה וכהנה. לא, אומר שלמה המלך, לך תן לו אתה לחם. כי גחלים אתה חוטא על ראשו. אם אתה תביא לו את הלחם, זה גחלים הבאת לו, לא לחם. הוא מרגיש מה זה, אני השונא שלו והוא מביא לי לחם, כל מדפוק אותי, איפה אני ואיפה הוא. זה ישנה אותו. ככה היה אצל הבית הזה. אומר הרב, הבית השני, שהבעל לא כיבד, גם כן, היו באים, הייתי אומר לה, תוותרי, כדאי, תראי את התוצאות אחר כך, שווה, קצת מבליגים, עוד פעם, עוד פעם, גם אם זה כמה שנים, בסוף רובים נחת. יום אחד, לא יכולה, לא יכולה, טוב, מה אפשר לעשות? הרב מצידו עשה את הכל, אבל היא התעקשה, גט, רחמנא ליצלן, ופרקו. אומר הרב שטיינמן, היום אני מספר לכם את זה אחרי 40 שנה, כך הוא אמר. הזוג הראשון, ששפכו עליו מים והוא ביתר, כמו שאמרתי, כיבדה אותו, עשתה אותו מלך, הם, יש להם נכדים, כבר צאצאים, שמחים ומאושרים. הזוג השני, התעקשה, הוא התחתן מחדש, הוא הביא ילדים, היא נשארה עד היום, לא מצאה שידוך אחר. אומר, זה תראה, אדם שהוא מבטר, מוריד את הראש. נכון, קשה, אף אחד לא אמר שלא קשה. בשביל זה השכר הוא בהתאם. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אומר הרב, חידה עליו השלום, מי יראה דבר כזה ולא יקפוץ על כך. כל פעם אתה בא, אומר, איך עושים תשובה? אמרו לך, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, ותיקונים, ותעניתים, תעניות, סיגופים. אומר לך, פה יש לך, זה הסיגוף הכי גדול, זה סיגוף כזה גדול, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני מוחה לך על כל הפשעים. מעביר על כל פשעיו, זה סיגוף גדול. העברת על המידות, הכל בער לך. כמו שאומר הרמח"ל, שהנקמה מתוקה מדבש לאדם. והתורה מצווה לא תיקום, האדם מתגבר, לא, אני לא אחזיר לו, אני לא אעשה. זה אחרת לגמרי, האדם הזה מתעלה, מתרומם. על מי העולם עומד? על מי שבולם פיו בשעת מריבה. שעת מריבה, כולו תוסס, כולו בוער, רוצה לענות, ויש לו מה לענות. אוהו, עומד לו על הלשון משהו, כולם פה לא יודעים, ואני רק אפתח את הפה, הוא יהיה תלוי על העץ הבן אדם. לא ימצא את עצמו, ואני שותק. עליו העולם עומד. זה שבולם פיו בשעת מריבה, אז הוא יקבל שכר על כך שהעולם עמד בזכותו. הגאון אבני נזר נולד לאביו בזכות שהעולם עמד בזכותו. זכה לבן שהאיר את העולם, ההגלטה, אבני נזר, גאון מסוכצ'ו. מה אדם יזכה על השתיקה שלו, אנחנו לא יודעים. כמו שאומר הגאון מבינה, על כל רגע ורגע שאדם חוסם את פיו בעולם הזה, זוכה לאור הגנוז שאין שום מלאך ובריאה יכולים לשער. על כל רגע. אתה לא יכול. מלאך לא יכול לשער אפילו. להביא כיוון של אמת מידה. כמה, בערך, כמה, תגיד לי בערך, נו, ברוטו. לא יודע, אין מושג. על רגע. כל בהומר אדם שזה המהלך של החיים שלו. שהוא שותק, מה שעושים לו שותק. כמו שאומרת הגמרא, אל תחשוב שהקדוש ברוך הוא שותק. אתה תשתוק. אבל הקדוש ברוך הוא רואה. שלח לו אחד האמוראים לאמורה אחר. מצערים לי. אמר לו, דום להשם והתחולל לו. אתה תשתוק. הקדוש ברוך הוא יפילם לפניך חללים חללים. דום להשם. אתה תשתוק. תקווה אל השם. לא תקטרג עליהם בפיך. טוב, הקדוש ברוך הוא משגיח על עולמו, והתחולל לו, הוא יעשה אותם כמו חללים לפניך. שום דבר.
וכך היה, הגמרא אומרת, אחרי זה נתנו לגניבה בקולר. באמת תפסו את המצערים לו המלכות, תפסו אותו בעלילה. השם טיפל, העלילו עליו מישהו ולקחו אותו, והוא נפטר מהצרה שלו בלי שהוא עשה שום דבר. קדוש ברוך הוא צופה ומשגיח, אתה שותק, אתה מרוויח, וגם העסק בידיים טובות. מטופל בידי הקדוש ברוך הוא. אז זה מה שאמרנו, מעמידו על השלום ומעמידו על האמת. תלמד את עצמך ואת תלמידך, את בנך, שהשלום זה מעמד, זה לא ירידה, זה לא ביזוי, זה מעמד מכובד. אותו דבר על האמת. לפעמים אדם מתבייש להגיד את האמת. מתבייש להגיד. תדע לך, זה המעמד. מי שלא משנה בדיבורו, זה המעמד הגבוה. מדבר שקר תרחק, אתה מקיים מצווה מהתורה. מצווה מהתורה אתה מקיים. בזה שאתה אומר עכשיו את האמת, ולא משקר. אם אתה פוחד להגיד את האמת, טוב, תשתוק. אל תענה, לא האמת ולא שקר. תשתוק. אבל מהאמת לא תפסיד. הייתה צדקת אחת, משפחת הויף, נפטרה לפני 20 שנה בדיוק, תשין סמך א', סיפרה שהייתה במלחמת העולם, וההורים שלה שילמו לאיזה משפחה של גויים שיחביאו אותה במרתף של הבית בשואה. התשלום היה על כמה חודשים, והם אמרו שבעזרת השם בעוד כמה חודשים, כשיגמר הסך של התשלום, נגיד לחודש זה 100 רובל, אז עוד חודש זה יהיה עוד 100 רובל, אז אנחנו נותנים עכשיו 300 על 3 חודשים, ואחר כך נבוא ניתן עוד, נחסוך נביא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבל רבות מחשבות בלביש, עברו החודשים, נגמר תשלום השכר הזה של המחבו, ולא היה מי שישלם את ההמשך. כבר כל העיר כמעט הייתה כבושה, והמשפחה שלהם גם כן. הגויים, כמו שאומר הפסוק, ואומר עליהם הרמב״ם, ערלי לב המה. הוציאו אותה לחוץ. אין כסף, אין מחבו. לאן לחוץ? חייתו טרף, חייתו יער, כל הגרמנים מסתובבים, כל העיר בכל מקום, חיילים, תח תח, סכנת נפשות. שמה בהשם ביטחון, והלכה לחפש איפה יש בונקר, של איזה יהודים שמתחבאים, היו הרבה משפחות בבונקרים. היא ידעה על איזה בונקר אחד, אבל כשכבר הגיע הסמוך ממש לפתח, אז היא גילתה מה קורה בפנים. זה היה ימח שמם, הם שיקרו. הגרמנים פרסמו שבמרתף פלוני יש בונקר של היהודים, ובאמת מי היה שם? הגרמנים. הם התחבאו שם, שכל יהודי יבוא לשם, ירצה להינצל, יבוא לבונקר שפורסם, יבוא לשם ויתפס. כבר לא היה לאן לברוח. התחילה להגיד וידוי. והנה אחד מהרשעים שמה שואל, את יהודיה? היא לא ענתה. גם במצב סכנה כזה לא רצתה להוציא מהפה שהיא לא יהודיה. חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום. לא יכפור ביהדותו אפילו בפיו. אז הוא שאל, אז זה יחשיד אותו עוד יותר, שלא עונים. אז הוא שאל, מה השם? אמרה לו, יורישקה. כך משמיים, שמו את השם הזה בפה שלה. זה שם גוי, לא קראו לה ככה. איפה את גרה?
דווקא את השם של רחוב, שזה מהעיר הזו, אבל זה לא הרחוב שהיא הייתה גרה, זה רחוב באזור של הגויים. הוא פיקפק, שלח איזה גרמני אחד משם, שילך ויבדוק אם באמת היא גרה שם, וזה השם שלה. הוא הולך, בואי, עם אקדח שלוף. היא בדרך, יודעת שאם לא יהיה נס, הלך העסק. קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. תפללת לחי העולמים, ראינה בעוניינו וריבה ריבנו, מהר לגאולנו גאולה שלמה למען שמך. כי אל גואל חזק אתה, חזק גם בזמן שנראה שאפסו הסיכויים ועבדו התקוות, אל גואל חזק אתה. הקדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה. הם הגיעו לאזור של הרחוב ההוא, והנה רוכל גוי עם העגלה שלו, עגלת ירקות, עגלת משהו, הוא מוכר, פתאום רואה אותם, צועק לה, יורישקה, לאן את הולכת? פלא פלאות, פלא פלאות. קודם כל, הגוי הזה ראה שזה כביכול, זה השם שלה באמת. אז היא אומרת לו, בכוח שהשם נתן, אני הולך את הביתה. אז הגוי שואל את המוכר, אתה יודע איפה היא גרה? ובטח, ברחוב זה וזה. ואמר את אותו הרחוב שהיא אמרה שם בבונקר. תשתבח, התעלה הדרך עבור העולם. הוא ראה ככה, שחרר אותה לנפשה. אמרנו, בסדר, המידע נכון. הסתובבה לראות את הרוכל הזה, אין נעלם. אין רוכל, אין עגלה, אין שום דבר. שליח ממרום. את נאמנת לקדוש ברוך הוא, אפילו בזמן כזה, לא אגיד אני לא, לא תגיד שהיא לא יהודיה, אז אני אציל. העשה למען שמי, את נקראת על שמי, יהודיה, יהודי זה י' כ' ו' כ', יש לו שם. את נקראת על שמי, לא אומרת לא יהודיה, אפילו לא בסדר. אני אציל, העשה למען שמי. היא סיפרה את זה לילדים שלה, ואתה אומרת, אני מבטיחה לכם כל פרט בסיפור הזה, אמת לאמיתו. זה השתבח שמרת, גואל חזק אתה. אז מה אמרנו? מידת האמת. הנה, היא לא שקרה. אברהם, לא, לא, אתה פוחד להגיד את האמת. פוחד להגיד אני יהודי. בסדר, שתוק, שב בשקט. לא תגיד. מעמידו על האמת. היה עוד אחד. גם כן, במלחמת העולם. היה אדמור גדול אחר כך. והבן שלו, שניהם היו, אבא והבן, היו שם במחנות. זה מתי סיפר את זה האבא? כאשר יום אחד בא מישהו סיפר לו, תדע לך, אני התפעלתי מהבן שלך מאוד. מה התפעלת? היינו בבית המדרש. הוא היה צריך עת לכתוב. ביקש ממני בהשאלה עת לכתוב. הבאתי לו. אני הייתי עייף, שמתי את הראש על השולחן ונרדמתי. ישנתי שעה. שעתיים כנראה היה אחרי ליל שבועות כנראה. ישן הרבה על השולחן. אני מתעורר, רואה את הבן שלך עומד על ידי. עם העת בידו. התעוררתי, אמר ברוך השם, קח את העת, תודה רבה שהבאת לי. כמה זמן אתה עומד פה? שעתיים. אני מחכה שתתעורר, הבאת לי בהשאלה. טוב, היית משאיר על ידי, היית משהו. חס ושלום. ואם יובד, ואם מישהו ייקח, ואם יפול, ואם ינזק, לקחתי, אני מחזיר. אז אומר האיש הזה לאבא שלו, התפעלתי מהבן שלך מאוד. איזה, תראה איזה הנהגה יש לו, איזה אצילות של מידות. אמר לו האבא, אני אספר לך. אתה מספר לי על עכשיו, בתקופה של שלום ושלווה והשקט ובטח, ברוך השם. אני אספר לך עוד יותר מכך. כשהם היו במחנה, והנה הגיע אחד הרשעים שלוקח את כולם לזה, וימינה שמאלה, ימינה שמאלה. זה לחיים או למוות, רחמנא ליצלן. הם היו לוקחים, מי שיש לו עבודה, לוקחים אותו ימינה. מי
של להשתמש בו לעבודות שלהם עדיין, ינצלו את הכוח שלו עד לפעם הבאה. הוא חיית, הוא נגר, יודע להכין איזה בומבה, איזה זה, לוקחים אותו. השאר לא יודעים כלום, שמים אותם שמאלה. אז הם ידעו שזה בשביל להינצל. אמרו, האבא אמר לבן שלו, שהוא יגיד שהוא נגר, והבן יגיד שהוא העוזר שלו. וככה שניהם ינצלו. טוב, עומדים בתור. הגיע התור של אבא, מה אתה יודע? יודע משהו לעשות? אומר, כן, נגר. ימינה. הגיע עכשיו התור של הבן שלו. מה אתה, אתה עובד משהו? לא, אני בחור ישיבה. הוא לא שואל. אמר את האמת. לא אמר לאבא שלו שזה מה שהוא מתכנן לעשות. הוא אמר את האמת. אמר, אני לא נגר ולא עוזר נגר. אני בחור ישיבה. אמר לו, אז עלה לו חשד. אומר, רגע. וזה שעכשיו היה אבא שלך, מה הוא? שתק. אם יגיד שגם הוא לא נגר, יהרוג אותו. שתק. הוא הבין. ועשה אחד ועוד אחד. קרא לו מצד ימין ושלח את שניהם שמאלה. מבט ראשון. בגללך הפסדנו. ולא סתם הפסד, זה את החיים. עוד הם ממשיכים לעשות סלקציה. מי הגיע? הרוסים. זה היה כבר בסוף המלחמה. נכנסו הרוסים, התחילו פצצות מהאוויר, פע, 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 פע. והם יורים בלי חשבון. חלק נהרגו מזה בעוונות. פוצצים את הביטנים, פוצצים זה. והנה הפצצה הלכה על איפה? על צד ימין. צד שמאל לא נפגע. צד שמאל, אלו שעמדו בצד שמאל, שערו בחיים. מה השאיר אותם בחיים? האמת של הילד הזה. האמת שלו. אז אומר האבא לזה שסיפר לו על העת, אומר לו, אתה מתפעל מזה? אתה יודע מה זה במצב שהיה אז לעמוד ולהגיד את האמת? על כל פנים שנלמד לדידן, אנחנו ברוך השם, השם יעזור תמיד לעם ישראל, לא נמצא במצבים כאלה. אדם על ניסיונות קטנים משנה בדיבורו, משקר. ובעוונות היום, עם המכשירים שיש, הרבה שקרים מסתובבים בעולם. כל אחד את השקר שלו מוכר לכולם. כותב איזה שקר, איזה בלוף על מישהו, איזה לשון הרע, איזה הוצאת שם רע, איזה הכפשה, איזה מה, שולח לאלפי אנשים. שולח אותם לבור תחתיות. זה מזיק לו את הפרנסה, זה מזיק לו את החיים. יש אנשים שבגלל זה, חס שלום, זרקו את עצמם לגמרי, מרוב הבושה שעשו להם בזה. איך אדם יכול לעשות דברים כאלה? זה מעלה? זה מעמד? להרוס לשני? זה מעלה? הגרמנים יודעים לעשות את זה יותר טוב ממך. נבוכדנצר, פרעה וסנחריב, אלה החברים שלך היו בגיהנם. הם הרסו את עם ישראל, גם אתה הרס את עם ישראל. זה מעלה להכפיש את השני, חוכמה להרוס. כל טיפש שיכול להרוס. עולה על טרקטור והורס. חוכמה לבנות. חוכמה לבנות. לבנות בניין לא לוקחים טמבל. לוקחים מהנדס שלמד הרבה שנים. משתמש עם השכל שלו, שפשף את השכל שלו. חוכמה לבנות. תהיה בניי, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר, ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך, אלא בונייך. תהיה בניי, אל תהיה מחריב. נבוכדנצר היה שומע הכל בארמונו, עבד רע, קום ואחריב את בית המקדש, מפני שבנר הקדוש ברוך הוא לא שומעים לו. לקרוא לאחריב, למי קוראים? לעבד רע. אדם שעושה את כל ההכפשות האלה, אפילו על אמת, הולך מבייש את האחרים, כותב עליהם, משמיץ אותם, מצלם אותם בפשלות. כל הדברים האלה, זה עבד רע, עבד רע ממש,
חבר של נבוכדנצר. הוא אכל עבר מן החי של ארנבת, ואתה אוכל עבר מן החי של יהודי אחר כמוך. וכדי בזיון, בקצף. צריך אדם להיזהר. למה יעשה דברים כאלה? של מה הקדוש ברוך הוא שלח אותך לעולם? הנשמה שלך חצובה מתחת כיסא כבודו התברך. וכשבא לעולם הקדוש ברוך הוא משביע אותה. תהיה צדיק, אל תהיה רשע. אתה עובד למטה לעולם הזה, תעשה רצוני, תשמע בקולי. לא תתעסק בדברים מבחוץ. העסק שלך יהיה לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. זה הכל. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו. והנה יורדת הנשמה הזאת. רבנו הארי אומר, לפעמים יש מהלכים בתיקונים של הנשמות שהן לא יורדות בבת אחת. אלא נשמה נשלחת, והקדוש ברוך הוא, יש לו את התהליך לכל נשמה ונשמה, זה עוצר קצת בעולם הבריאה, מחכה כמה שנים. יכול לחכות המון שנים, עד שירד מעולם הבריאה לעולם היצירה. ואחר כך, אחרי כל השנים והמהלכים, יורד לעולם העשייה. כמה שנים לקח, אי אפשר לדעת. כל נשמה ונשמה לפי העניינה. אבל גם מי שהלך חלק ברגע אחד, גם הרגע הזה הוא מרחק עצום. מהלך 500 שנה בין רקיע לרקיע. הוא מהלך 500 שנה בין רקיע האחרון לעולם הזה. כל כך המרחק הוא עצום. עוד 500, עוד 500, עוד 500, כפול 7. את כל המרחק הזה יורדת נשמה שלך, בשביל מה? בשביל להכפיש את השני? בשביל זה ירדה הנשמה את כל המרחק הזה? ממקום העידון הגדול, זיו השכינה, עד לפה, בשביל מה ירד? כדי להציק לשני, כדי להציע עליו שם רע, כדי להנות ולשמח לעד. בנפול אויבך אל תשמח, ובכושלו על יגל ליבך, פן יראה השם ורע בעיניו, וישיב מעליו אפו. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. איך אתה עושה את זה? שזה שלח אותך לפה? כמה דיבר עם הנשמה, תהיה צדיק, אל תהיה רשע. האם אתה עושה כך? ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. מה זה מרבה כבוד שמיים, כל הדברים האלה? להרבות שנאת חינם, להרבות מחלוקת אחים, מה זה מכוניות מתנגשות פה? כל אחד נגש בשני, תח, מי שמפוצץ את השני יותר, הוא בר מעלה יותר. הוא הנבזה יותר. הוא הנמאס יותר. הקדוש ברוך הוא, אבא של כולנו. הוא שמח שהבנים אוהבים אחד את השני. תאר לך חס ושלום, אבא אחד עושה שמחה, שבת חתן לילד שלו, באים כל האחים, באים כל הזה. נו, כשהם באים, אבא שמח, או, ברוך השם, הנה, כולם יבואו, ישבו על שולחן אחד, צדיק על שולחן יבוא. איפה יושבים בסעודה? לא מיני ולא מקצתי. זה עוקץ את זה, זה יורד על זה, זה מספר על זה, זה רב עם זה, זה מקלל את זה. זה עונג. אבא הזה, אם לא יקבל את כיף, זה נס. אם הוא רוצה את טובת עצמו, יקום ויצא מהסעודה, ישאיר אותם ללחם אחד עם השני, וילך, יעשה עונג שבת במקום אחר. איך אפשר ככה? הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם. כולם בנים שלו, כל עם ישראל. כולם בנים שלו. מושיב אותנו על שולחן. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, נותן לכל אחד לאכול, כל אחד מקום שלו, שיחיה, שיהנה, שישמח. מה עושה? שולח, משלח מדנים בין אחים. שלמה המלך אומר ששהן נשני השם, ושבע תועבת נפשו. מי זה הדבר האחרון החמוך? משלח מדנים בין אחים. שולח מריבות. זה עוקץ את זה, זה מריב עם זה, זה מקלל את זה, זה שולח את החיצים שלו כמתלהליה היורה זיקים, חיצים ומוות, ואומר, משחק אני. ומה עשיתי? מה כבר עשיתי? הרגת אותו, מה זה מה עשית? שזה הביא אותך לפה, איזה עונג יש לקדוש ברוך הוא מזה? אז למה לעשות ככה? מה יש אם תפרגן על השני? כל הזמן תגיד מילים טובות על עם ישראל. תגיד טוב, תגיד לשני, אשריך, בוא נעתה משהו, משהו. אתה לא מכיר אותו, מה אכפת לך להגיד משהו, משהו? תן בידם חייך, מה קרה?
אדם עושה ככה, מה קורה בעולם? יהי כבוד השם לעולם, ישמח השם במעשיו. השם שמח בנו. הנה זה הבנים, כולם על שולחן אחד, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, כמו שהזית לא תוקף את הזית השני, ולא הורס לו את החיים, גם אתה, בניך כשתילי זיתים, כל אחד משביח את השני, לא הורס את השני. אשרי האדם שמתרחק מכל הכלים האלה, שאפשר ככה להשמיד בהם חיי אדם, חיי אנוש. אפילו בן משפחה, חפץ חיים כותב, לפעמים אנשים טועים בזה, מספרים בתוך המשפחה. הוא אומר, לא, אשתי, אשתי בריאה, כמו אמא שלה. היא, את יודעת, מספר לאמא שלו, לא בחוץ, רק בבית. את יודעת, ככה זה, לא שוטפים, לא עושים, זה... מה זה הלשון הרע הזה? מה זה הלשון הרע הזה? הוא האדם מספר על הילד שלו. הילד שלי שיהיה בריא שובב, וואי וואי וואי. אבל הבעיה, אתה, כמה אתה מדבר איתו, מה אתה מספר עליו לאחרים? מה כולם צריכים לדעת את החסרונות שלו? אם אתה הולך לחכם, להתייעץ, לשאול, משהו אחר. וגם בזה, מה שחייב לספר. מה שחייב, ובאופן שאינו מגדיל את העוולה ממה שהיא, ושאין פתרונות אחרים, אז יש לו יותר. אבל ככה, סתם, יש כאלה הולכים לשיעור, שם מספרים את החוויות. הרב, הוא מדבר, נגיד, שלום בית, או חינוך ילדים, או זה, כל אחד מספר מה קורה אצלו. איזה יותר יש לדברים האלה? איזה יותר יש? זאת אומרת, זה בעלי, ככה וככה. מה זה, כולם צריכים לשמוע? זה איסור גמור, זה לשון הרע דאורייתא. זה לשון הרע בקבוצה. רבי אליעזר הגדול בצוואתו, אחד מהתנאים, רבו של רבי עקיבא, כותב לבנו, אם ראית חבורה שמדברים שם לשון הרע, אפילו אם אתה לא מדבר, אל תשב עמהם. שכולם, כל הנמצאים שם, נכתבים בשמיים בשם חבורת רשע. מי רוצה להיקרא כך בשמיים? יבוא לשמיים ויגידו, לא, אתה מהחבר'ה, אתה, כן, הייתי מהחבר'ה, הגעי, ידעתם? לא, לא בחבר'ה, זה חבורת רשע. מי צריך את זה? בשביל מה? יש לך שאלה, תעביר פתק לרב, תעביר זה, תשאל אותו בצד, תקשר אליו, כל העולם צריך לשמוע, כל המדינה צריכה לשמוע. בקהילות קטנות, שכולם מכירים את כולם, זה עוד יותר חמור. כל אחד יודע בדיוק על מי אתה מדבר. לפעמים אתה יכול לשמוע, אני אומר מניסיון דברים שאוהבים. זה מספר, הבן שלי זה, אז מסתובבים אליו כמה. וזה מושי, מושי, נכון? מושי. הם מכירים אותו, הם יודעים הם, על מי להדביק את הסיפור מבין הילדים שלו. זה איך אתה מספר. כולם ידעו על מי אתה מדבר. מסכן הילד הזה, עד החתונה שלו לא ישכחו לו את זה. כולם יזכרו, אז אני זוכר שהוא היה ילד, ככה וככה וככה. למה? אתה היית רוצה שיזכרו עליך דברים כאלה? היית רוצה שיעשו לך ככה? אדם מזהר, האם אדם חושב שעל הילדים שלו מותר לו לדבר, על בני משפחה שלו מותר לו לדבר. כמו שאמרנו, מי שיכול להתרחק מהמכשירים האלה בכלל, וכל אחד צריך להתרחק מהם. מכמה טעמים פשוטים. טעם אחד פשוט, כמו שאמרנו, ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. באנו לעולם להרבות כבוד שמיים. הכלים האלה לא מרבים כבוד שמיים. צריך להתרחק מהם. הם עושים את ההפך, וצריך להתרחק מהם. הדבר השני, שכל הגדולים והצדיקים הורו להתרחק מהם. אז מה נשאר יותר מזה? הרי הם נקראים עיני העדה. הקדוש ברוך הוא חנן אותם בשכל ישר. הגאון הרב זילברשטיין אומר שבדברים הנוגעים לכלל ישראל, רק גדולי ישראל יכולים להביע דעה. הבעיה שכשהם מביעים דעה, יש עוד אנשים שחושבים שיכולים להביע את הדעה. כך אומר הרב זילברשטיין. הוא אומר, צריך לדעת, דברים הנוגעים לכלל ישראל, יש להם סייעתא דשמיא שהם
יגידו מה שצריך להגיד, כולם פה אחד אמרו להתרחק מהכלים האלה. כל מיני כלים שקולטים דברים לא טובים, שיכולים להפיל את האדם, אתה מתרחק מזה. דבר נוסף, יש לנו מצווה מהתורה, את השם אלוהיך תירא, וזה עלול להוריד יראת שמיים. יש לנו מצווה, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבביך. המכשירים האלה, האדם מתמכר אליהם, וזה לוקח את כל לבבו למקום אחר. במקום בכל לבביך אצל הקדוש ברוך הוא, עושה לו בכל לבביך אצל הטלפון שלך. ועוד, שיש לנו כמה מצוות, ולא תטורו אחרי לבבכם, זה דברים של הפך האמונה, שגם כן יש שם הרבה דברים כאלה, ואחרי עיניכם, זה דברים של הפך הקדושה, שגם כן זה נגוע בזה. אתם קדושים לאלוהיכם, צריך אדם להיזהר בכל הדברים האלה. והקדוש ברוך הוא תולה את זה בשכחת המצוות, כי הוא אומר, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, משמע שאם לא נזהרים, עלינו לשכוח את המצוות. ואתה מצווה, שמר לך פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך, היום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב. שם ציוונו השם את המצוות. אתה מצליח לזהר, לא ישכח את המצוות. וכאן כתוב שאם יתור אחרי הלב והעיניים, אז הוא שוכח את המצוות. אז אדם אסור לו להביא עצמו לידי כך. והכלים האלו, יש בהם גם לא תתור אחרי לבבכם וגם אחרי עיניכם. צריך לזהר בזה. ועוד דבר, שהיא לבריאות של האדם. אומרים הרופאים שיש בזה קרינה גדולה יותר ממכשירים פשוטים, יותר מדברים רגילים. למה אדם צריך? גם ככה העולם מלא קרינה מכל הכיוונים. מיקרוגלים וחשמלים והרעלים ותרשישים. האדם צריך לשמור על הבריאות שלו, כי הוא חייך ואורך ימיך. לא רק שמים מסכה בשביל הבריאות, נכון? כולם שמו, כולם זה, ומי שלא שם, אומרים לו, אתה לא דואג לכולם. והקרינה הזאת, המכשירים האלה יש בהם קרינה גדולה וחזקה. וזה גם על הבריאות שלו, על הבריאות של הילדים שלו, הבריאות של הסובבים אותו, הוא יושב עם זה, פותח, סוגר, וכל זה ליד אנשים. וכמו שאתה לא רוצה לעשן ליד אנשים, אתה מרחם על הבריאות שלהם, כך צריך להתנהג אדם נורמלי. גם זה, הקרינה הזו ששם בכל מקום, צריך להיזהר. עוד דבר אחד, על השפיות של הבן אדם. זה ממכר אותו. זה דופק לו את השכל. אדם שכח מה זה בן אדם. הוא כולו נמצא בעולם דמיוני. נכנס לתוך בועה, וזהו, נמצא שם. בלועי דקורח. עוד לפחות בלועי דקורח, צועקים משה אמת ותורתו אמת. אבל בלועי דאיפו, הם לא צועקים לא משה אמת ולא תורתו אמת. כואב הלב. אמר לי בחור אחד, אצלם בבית, אין קול ואין עונה ואין קשב. יושבים, מתי שתבוא לבית, לא תשמע אף אחד מדבר. לא בארוחה ולא לא בארוחה, כל בחומר לא בשינה. איזה חיים אלה? היה אחד, בחור בישיבה אצלנו, היה לו שבת, שבת חתן של אחיין שלו. אמר לאחותו, שהיא האימא של החתן, הזמינה אותו לשבת חתן. אמר, אני רוצה לבוא, אבל קשה לי לחשוב איך תראה השבת הזו. לא כולם חזרו בתשובה כמוהו. יבוא כל אחד עם הטלפון שלו, זה יהיה שבת זה. אני לא יכול, ישבו לו בשולחן, כל אחד עם זה. אני מאוד רוצה לבוא, לכבד, אבל אם תוכלי שכל אחד ישאיר את הטלפון שלו, באוטו שלו, בחדר שלו, שיהיה שבת כמו בן אדם. רוצה לשמוח עם החתן. טוב, תדעו לכם שזה נס יציאת מצרים, שהם קיבלו עליהם את החוק ומשפט הזה. וכולם הגיעו לשבת הזה, השאירו את זה באיזה פינה וזהו. מוצאי שבת, כשהוא בא לחזור לישיבה, האמא של החתן, ואיזה בחיות. תודה רבה לך. בזכותך הרגשנו שבת מהי. הם אנשים רחוקים. אומר, שנים לא היה לנו שבת כזה עונג. מה זה? כל הסעודות שהם עושים, אף אחד לא מדבר עם השני. כל אחד תמון בצלחת שלו, בכלי שלו. עכשיו, בגלל שלא היה הכלים,
שוחחו ביניהם, דיברו, שרו שירי שבת, עשו זה, עשו עונג, עשו שמח. ואיזה בחיות של שמחה, של עושר. אדם ידע בשביל החיים שלך, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מצווה אותך, אומר הפסוק, למען חייך. מה אני מבקש בשבילי? מבקש בשבילך. מה שהקדוש ברוך הוא מצווה, כי הם חיינו, זה החיים. זה החיים, זה האורך ימים, זה הבריאות, זה השמחה של המשפחה. אדם ידע, כדאי לו, כל הדברים האלה כדאי. גם אדם הרבה פעמים נושע בזכות זה. פעמים תקוע, תקוע העסק. תקוע השפע, הוא מתפלל. אבל כמו שאומר הנביא, גם כי יזעק וישבע, סתם תפילתי. סתם, סם, למה? אומר הנביא, אומר הגמרא, מחיצה. מחיצה יש. אומר ישעיהו, כי עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. יש איזה עוון שהוא מחיצה בין השפע שיורד לבין המקבל. ואז זה תקוע בדרך, יש פקק. איך מסירים את הפקק? קבלה טובה. קבלה קטנה עושה חור קטן. קבלה גדולה עושה חור גדול. קבלה חזקה שוברת את המחיצה. אז אדם מקבל את השפע שלו. רבנו הרמח"ל היה איש אלוקים קדוש, ובמשה חיים לוצאתו, זכה לגילוי נשמות. תדעו לכם, גילוי נשמות זה דרגה גבוהה. שזכה לגילוי נשמות זה דרגה עצומה, והוא זכה לגילוי נשמות לא של דורות אחרונים, של אברהם, יצחק ויעקב, של משה רבנו והיה באמנה. נשמות הכי גדולות בעולם, היו מתגלים אליו ומתגלים לאורת התורה. והוא כותב, במאמר ייחוד הגן, כותב, השפע הכי גדול, יכול לרדת, אף על פי שהיה מחיצות חוסמות אותו, על ידי חיזוק של כל יחיד, כך אומר, של כל יחיד בענייני קדושה וצניעות. כך אומר הרמח"ל. הוא היה יודע, ידע מה קורה בשמיים, מה קורה בארץ. אומר לך, זה הדברים הכי משברים מחיצות. אז דווקא בדבר הזה, אדם יעשה, הוא בעזרת השם. שיראה, גם אם לא יראה ישוע, אבל זה עצמו הישוע שלך, שהתנתקת מהרע והתחברת לקדוש ברוך הוא. וגם קל וחומר שאפשר שבזכות זה הוא יבשע במשהו, מתחנן ומשווע ומצפה ומחכה. היה אחד 20 שנה חיכה לילדים, זוג 20 שנה, מה שזה כולל בתוכו אי אפשר לשער. איזה צער, איזה כיווי, איזה ציפייה, איזה תקוות. ועוד שנה, ועוד שנה. אמר להם שאחד מצדיקי הדור, הגאון רבי יצחק מאיר מורגנשטרן, שליטה, הוא מקובל גדול, נמצא פה בגוש 80, אדם צדיק יסוד עולם. אמר להם, תשברו את המכשירים הטמאים שלכם, ובעזרת השם יתברך תזכו להיפקד. והם עשו את זה. ונפקדה. חודש, חודשיים, והבעל הזה, לא יודע איפה ברח השכל שלו, הרגיש שכבר הישועה ביד, זהו, כבר יש תינוק, יופי. קנה מכשיר, קנה מכשיר, נפל הילד, רחמנא ליצלן. סקן, 20 שנה חיכית. תראה מה זה כוח של יצר הרע, איך מבלבל את האדם, איך לוקח לו את השכל מהמקום. מה אתה מתעסק? החיים של ילד היחיד שלך, בן העולמי. רופאים לא נתנו סיכוי. יש פה צדיק שנתן לך סיכוי. למה אתה משחק? שאדם יודע, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, רוצה להשפיע. לפעמים האדם תוקע משהו. הקדוש ברוך הוא אומר, למען חייך, למען ייטב לך. אני אומר לך בשביל הטובה שלך, מותק. מה אני, אכפת לי אם תהנה כך או תהנה כך, אבל אני יודע שלא כדאי לך, אתה הורס לעצמך. כמו ילד לוקח הכל מקו טעם הפרסיק, רואה ציור הפרסיק, אומר, אני אוהב הפרסיקים, מוזג, חס ושלום. אבל זה טעים לי, תראה איזה ריח נעים יש לזה. אמא שטפה את הבית יום שישי, איזה ריח היה. נותן ריח טוב בפירות. חס ושלום, רעל. לא כל מה שנראה לך נעים וטעים, זה גם בריא וטוב.
הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא יודע מה מזיק ומה לא, מה הנאה שהיא טובה לאדם ומה הנאה שהיא רעה לאדם. אומר לך, בני, אני אוהב אותך ובחרת בחיים. אומר, אם חזל שם לו הקדוש ברוך הוא כביכול את היד, כאבא שם לבנו את היד על דרך החיים ואומר לו, את זה תיקח, את זה תבחר. אתה מבין? ילד בא, יש לו הגרלה, יש לו זה, הוא לא יודע מה לבחור. אבא אוהב אותו, אומר לו, בוא, את זה תבחר, זה אני יודע, זה אתה תהנה ממנו, זה חרבט, זה צ'יק צ'ק מחר ישבר לך, אבל זה, תיקח את זה, תהנה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בחרת בחיים, זה כדאי לך. כל אחד שידע את הדברים הללו ויזהר וישמר על עצמו, על אחרים. צריך פרנסה או לא, בסדר, פרנסה לא פרנסה, אבל תהרוס את הבית של הפרנסה שלך. את היהדות שלך תמכור של הפרנסה שלך. את החיים של הילדים עם קרוב של הפרנסה שלו. כמה אנשים התחיל לצורך פרנסה, וזה נגמר בפירוק הבית, בגירושין, באבדון, בלי תורה, בלי מצווה. אני לא מדבר מדמיונות, מדבר ממעשים, הווים, לצערנו, הרבה. מה, זה כל זה בשביל פרנסה תעשה? מה באת לפרנס את הבית שאיננו? את הילדים למוחד לעם אחר, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר ואין ואין ידיך. חבל. איזהו חכם הרואה את הנולד. פה לא צריך לראות את הנולד העתיד, כבר רואים את מה שכבר נולד, רואים כמה החורבן זה הביא לעולם. תהיה חכם, לא המכשיר חכם, תהיה אתה חכם. תהיה אתה חכם. איך אמר מישהו? עדיף משפחה שלמה ומכשיר מרוסק, מאשר מכשיר שלם ומשפחה מרוסקת. וזה אמת. זה בעוונות זה אמת. יש, אמר לי מישהו, נכד שלו, סיפר לו, שהוא מכיר משפחה בשכונה שלו. הוא אומר, בא ילד מהבניין ממול, ודופק בבית של המשפחה הזו. ושואל אותם אם הם יכולים לאמץ אותו. שואל אותם אם הם יכולים לאמץ אותו. האיש הזה שואל אותו, למה מותק? למה לאמץ אותך? אני מכיר את אבא, את אמא. אומר לו, אין אבא ואין אמא. כל אחד במכשיר שלו, עסוק בכלי שלו, והילד באמצע, בלי אבא, בלי אמא. זה נורא והיום צריך לזעזע כל אחד. זה צריך לזעזע. אדם חכם, יברח משדה מוקשים, יברח, זה מכשירי חבלה, יברח מזה. נראים כאוהבים בשעת הנאתם, ואין עומדין לו לאדם בשעת דוחקו. כשהאדם כבר תפוס בפנים, לא מצליח לצאת. אפילו רוצה לצאת, כמה קשה, כמה קשה, כמה מלחמת העולם הוא צריך לעשות. בשביל מה לך? מי שכבר נמצא, שיתאמץ לצאת מזה. מי שעוד לא, לא ייכנס לזה בשום מחיר, גם לא לרגע וגם לא לזה. אחד אמר לשני, איך אתה מסתדר בבנק? אני בשנייה מעביר, מכניס, מעביר, עושה עברה, אתה הולך לשם, מחכה בתור. אומר לו, בסדר, אני להיכנס לוקח לי קצת זמן, אבל אחרי חצי שעה אני בחוץ. אתה להיכנס לא לוקח לך זמן, אבל כמה זמן לוקח לך לצאת, תגיד לי. ואתה, להיכנס הוא נכנס ברגע, אבל לצאת הוא כבר לא יצא משם. צריך אדם לדעת. באנו לעולם בשביל השטויות האלה? מה, תחפר? תעשה מה שצריך בחיים. באת לעולם לבנות לך עולמות של נצח, כי הולך האדם אל בית עולמו. מה זה עולמו? העולם שהוא בנה. אלה בונים עולם דמיוני. כל היום הוא חי בדמיונות. אז שם גם יתנו לו עולם התוהו, עולם של דמיונות. בוא תדמיין שאתה בגן עדן, תדמיין שאתה באיזה... הכל יהיה חרטט אחד גדול. אבל כשאדם בונה את בית עולמו, זה עולם אחר לגמרי. נותנים לו עולמות, עולמות אמיתיים, עולמות גדושים, בנועם, עדן, זיו השכינה, העליון, שאין אדם יכול לשער פה ביותו בגוף. זה צריך אדם להשתדל, להתאמץ. והשם יתברך יעזור לכל עמו ישראל, להינצל מכל רע, מכל דבר רע ברוחניות, מכל דבר רע בגשמיות, ישפיע טובות וברכות, ישועות ונחמות, יהיה בעזרת השם יתברך השבוע ראש חודש, ראש חודש תמוז,
יהי רצון שיהיה החודש הזה מלא טובה וברכה לעם ישראל, והקדוש ברוך הוא יהפוך אותו, גם את חציו השני, לססון ולשמחה בבניין בית מקדשנו ותפארתנו, במהרה בימינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.